כפריי, המנצח בין השניים, הוא המכריז על השיר הראשון. אין, זה לא פייר, זה לא פייר, את הסתכלת קודם ואחרי זה את הוצאת. מה פתאום, מותן, ישר הוצאתי את זה. לא, אני לא, עוד פעם, ומוכנה, ו... ונייר ומספריים, המנצח בין השניים, הוא המכריז על השיר הראשון. עכשיו אתה הסתכלת, אני ראיתי טוב מאוד, מוטי. אתה הסתכלת, אתה הצצת, זה לא בסדר, אוקיי, עכשיו זה הקובע, אוקיי? אבל עכשיו זה הקובע, אוי בואי, אם אתה מציץ... עכשיו זה הקובע. לא אכפת, אני... מוכנים? ו... אבן יער ומספריים, המנצח בין השניים, הוא המכריז על השיר הראשון!